קודם כל, עזרה ליקום, עד מתי יש לי? בסדר, בעזר השם. טוב, נמצאים עכשיו, רבותיי, חודש אדר, יישר כוח גדול לרב שליטה, למילים, ורב סיני בטוח נתן לכם ככה חיזוקים ועניינים גדולים. אני רוצה לדבר, תכלס, נמצאים עכשיו בחודש אדר, כמובן, היום הגדול של יום הבחירות, זה יום עצום הרב, החזוני שלא סתם פסק, הלכה למעשה, שאם הבן אדם עכשיו הגיע השקיעה, יהיה לי עכשיו או להצביע או להניח תפילין. עכשיו הבן אדם עכשיו, עוד שהוא מצביע או מניח תפילין, להצביע, זה מצווה גדולה, ועשית ככל שרוך, אבל להניח תפילין, גמרא מסכת ברכות, וגמרא מסכת שבת, וראש שנה, י"ח עמוד א', אומרת הגמרא, שהאדם שלא מניח תפילין זה פושע ישראל בגופו, רחמנא ליצלן, עד כדי כך, מה עושים? או מניח תפילין, או עכשיו נכנס להצביע, מה הדין? אומר מרן החזון איש באיגרת שלו, אומר, ילך להצביע. אומר, תפילין, אין מה לעשות, זה תפילין, אין מה לעשות. נכון, זה נקרא קרקפת שלא מניחה תפילין, אבל כאן, זה נקרא הצלת רבים, זה מצווה של רבים, עד כדי כך. סיפר לי פעם מישהו בירושלים, כאן, שבא מרחם עובדיה, מורנו ורבנו הגדול והטהור, זאת אומרת, מי שאמר לי פעם, אם לאשכנזים היה את הרב עובדיה, היו עושים אותו משיח, ככה אמרו לה. הם קונים לו חמור בכוח, עד כדי כך. אם היה להם את הרב עובדיה, חבל על הזמן. מרן, מרן, זה נזר ישראל ותפארתו, אח. טוב, בקיצור, הרב עובדיה פעם אחת הגיע למסור שיעור ביום הבחירות. הוא מגיע, ואז הוא שואל, רבותיי, כולם אמרו להצביע? הצביע איזה פרסי אחד, נקי. הבנתי שבירושלים יש הרבה נקי בירושלים. זה כמו בברסלב, כן, בברסלב שאתה צועק, במאה השערים בברסלב אתה צועק נחמן, כולם מסתובבים, ומי שלא יסתובב זה נתן, ככה אומרים בדרך כלל, כן? אז בקיצור, ככה, בקיצור, נקי, אחד הצביע, מול הנקי, אחד צדיק, הצביע, כבוד רב ג'ונם, מחילה מכבודו, אני לא הצבעתי עדיין. למה ג'ונם, מה קרה? למה כבודו לא הצביע? אמר לו, תעודת זהות נפל, עבד בתוך ביוב. אמר לו, מה? יש כאן עכשיו כאן איזו שגרירות כאן, שהם עושים עכשיו תעודת זהות צ'יק צ'אק, 300 לירות. אומר, כבוד רב, 300 לירות זה הרבה, בבא, זה הרבה כסף, ג'ונם, זה יומיים, לך מיד. אמר לו, כבוד רב, אין לי. אמר לו, הרב עובדיה, ככה, תגיד לי, תפילין יש לך? אמר לו, יש לי. אומר, לך תמכור את התפילין שלך. תמכור את התפילין שלך, ולך להצביע, עד כדי כך. תבין לו, רבותיי, מה העניין? תמכור את התפילין. אומר, כבוד רב, עד כדי כך. טוב, אם ככה אני אתן 300 לירות, אני אעשה ככה, והלך להצביע. רבותיי, תבינו מה זה כביכול שגדולי ישראל אומרים משפט. מה זה כוח שגדולי ישראל שאומרים משפט? מרן, רבותיי, זה כוח עצום רב. אם הוא יצא, אני לא יודע, אני לא מבין פוליטיקה. אני יודע, קודם כל, ודאי שכולם עכשיו רואים, המצב מסוכן. מה שרוצים לעשות ומדברים וכולי, אבל צריכים לדעת, רבותיי, כל אחד ואחד צריך לדעת. הודענו מנחם מה שהרב אמר, נגמר. מרן הרב עובדיה הקים, עשה, הולכים, אם זה אשכנזים, עושים, כל אחד ואחד לפי העניין שלו, איש על דגלו ואיש על מחנה, וכאלה צריכים לעשות, בלי הרבה פוליטיקה, בפרט שעכשיו גם רואים בעיניים, כן? לא צריכים להגיד לך למישהו שמאל, והשמאל שהוא ימין. פה רואים זה ימין שימין ושמאל ששמאל, רואים בעיניים, כן? רואים שביבי נפגש עם פוטין, הוא אמר לו, אתם תחזירו את נעמה ואנחנו נחזיר לכם מתנה את ליברמן. כן, הוא לא רצה לקחת אותו, חבל, כן, חבל מאוד. הוא לא רצה, חבל שלא לקח אותו. וכן, תמשיך הלאה, רבותיי, אז כל אחד ואחד, לפי העניין שלו, אנחנו רוצים לדעת, רבותיי, זה עניין ראשון. עניין ראשון, זה כל אחד ואחד היום משכנע, מי שיכול לשכנע עוד, ואם ידוע לכם שמישהו עדיין לא הלך להצביע, אז לשכנע שהכול יהיה בסדר. אבל אני רוצה להגיד משפט, רבותיי, אנחנו נמצאים בחודש גדול, היצר הרע הזה של הבחירות זה סתם, הורס לנו את ההכנה, הכנה לפורים. רבותיי, יום פורים זה יותר מיום הכיפורים, זה לא אני אומר, זה הזוהר, תיקוני הזוהר בדף נ"ז. יום הכיפורים עדיין כפורים, הוא עדיין לא דומה. זאת אומרת, יש כאן המהלך גדול ורב שצריכים ללמוד אותו, ואני רוצה באמת לשאול אותך בשאלה, רבותיי, איך באמת? זה יפה, זה נחמד. שהכוח הגדול מכילה רבנו. כן, של אב בית, משהו משהו, ברוך אתה אדוני. ראינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חי וראי, שאלה לי אליכם, איך יכול להיות שיום הכיפורים באמת, עכשיו, זה לא אני אומר את זה, כן, זה לא עכשיו אגיד את זה, עכשיו זה אחד שחזר בתשובה וחלם שהוא המשיח, לא, זה לא זה אחד כזה, כן, אתה יודע, מכירים את אלה? יש הרבה בעלי תשובה מתוקים מדבש, כן, בעל תשובה תמיד יודעים שהוא בעל תשובה, אתם יודעים, בעל תשובה אתה יכול לזהות אותו אפילו אחרי 20 שנה, אפילו שהוא נהיה רב ראשי, אתה קולט עליו, הוא בא עם פרק, המבורג ותיגב, כן, יש לו תיגב עצמו, כן, או סנדלים, כן, או שהוא רוקד בשמחת תורה, פתאום דורם מהגופייה, משתקף לו אחרי לצנחנים, כן, או מאחורה יש לו את המספר של רב חיים, רביבו, כן, בכדורגל, ככה זה עובד, זה בעל תשובה, בעל תשובה תמיד קולטים שהוא בעל תשובה, לא יעזור שום דבר, טוב, בקיצור, יש להם אורות, זה בעל תשובה רגיל, אם זה בעל תשובה ברסלב, בכלל, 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 אתם יודעים, ברסלב הם באורות, מה זה באורות? זה בעל תשובה אחד ברסלב, הלך לרב שמעון בר יוחאי, הוא הלך לרב שמעון בר יוחאי על הקבר של מציון, והוא אומר, רב שמעון, רב שמעון תושיע אותי, רב שמעון תושיע אותי, ואז הוא אומר, רב שמעון, אם אתה מושיע אותי, אני אומר לרבי נחמן שיושיע אותך, עד כדי כך, כן? רוב שהם באורות, ברסלב, חבל על הזמן, ואין ברד יוסף, ואין ברד אליי, בקיצור רבותיי, דרך אגב, גם רב שמעון בר יוחאי היה ברסלב, איך יודעים שרב שמעון היה ברסלב? הוא כל הזמן במירון, כן? וכאן לומדים שרב שמעון היה ברסלב, כל הזמן במירון, כמו שהיה ברסלב, כל הזמן במירון, בקיצור אני ממשיך רבותיי, בעל תשובה, בעל תשובה, חלם חלום, לא, זה לא בעל תשובה שחלם חלום צדיק, זה לא בעל תשובה שחלם חלום, זה הזוהר הקדוש אומר רב שמעון בר יוחאי,
תיקוני הזוהר בדף נזיין, יום הכיפורים לא שווה למעלת יום הפורים. יא בוי, יא ערני, יא צ'אצ'ו, איך יכול להיות? איך יכול להיות שיום הכיפורים, הגדול והנורא, אתם יודעים, יום הכיפורים, אני מסתובב כל יום בארץ, אבל ביום הכיפורים, הכוונה באלול ובעשרת ימי תשובה, זה נקרא כפל, כפול. זאת אומרת, גם כשעושים את ההרצאות בשעה 10-11 כל יום בדרך כלל, 11-11:30, באלול יש לך אחרי זה אפטר הרצאה, כן? יש לך עוד הרצאה, כן? לתקן את האפטר מזה, יש לך עוד אחד, עוד אחד. למה? יש סליחות. ואז אני מגיע שם, רבותיי בארץ, פתאום אתה רואה פרצופים, חביבי, חבר'ה עם גופייה, שרשרת של חי, פה צומח, בראש דומם. אתה יודע, חבר'ה, פרצופים מדור המבול, דור הפלגה. לא חלמת, זה בא לשיעור תורה, חבל הזמן. הם באים ביחד, בנים ובנות. יש להם עניין באהבת ישראל, כן? הגיצור, הם באים ביחד, בנים ובנות, וים צעירים, חבל הזמן. ואני מגיע, אני אומר, ריבונו של עולם, עם ישראל חי וקיים. עם ישראל חי וקיים, באים, חבל הזמן. והם צועקים, מה זה צעקות את הסליחות? אתם יודעים, אצלנו החרדים, הסליחות בימים הראשונים, קצת אש. אבל אחר כך, אתה יודע, זה כבר כזה רדום כזה. אתה יודע, חזן מסגן על התיבה, מרפס בניין, כן, וירד אמוני, וכולם בתוך הענן, כולם נרדמו לו, הוא מתחנן, והתייצב, בבא, והתייצב, עם מושב, אף אותה נמצא. כן, אתה יודע, כאילו, נחשיף כזה למעלה של עננו, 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 עד שמי שצועק רע, צדיק, עברנו כבר לעננו, אני שומע, כן? אתה לא שם לב, כן? תסתכל בסידור של הסליחות, עברנו כבר לעננו, בקיצור, זה נכנס כזה, אתה יודע, רבותיי, פתאום החבר'ה האלה מכניסים לך פתאום, אמן, יש שמר הבא, חבר לך על הזמן, איזה אמן, איזה אמן. הייתי פעם אצל חיילים, הלכתי לדרוש להם, לפני הסירות, כאשר אליי, זה חייל, אמר לי, כבוד רב, תהלנו שיחה לפני הסירות, תעשה טובה הרב וכו', אמרתי, יאללה, אני אגיע. טוב, הדרשה התחילה, זה היה הדרשה, הוא רצה דרשה רגילה, רצה דרשה, הם רצו לעשות סירות לבד, הוא רצה דרשה מ9-10. טוב, אני מגיע לשם, ובא לי זה מפקד ככה אחד עם שפם וסנדלים, אומר לי, אתה חכם, אתה אדון הרב, אדון הרב, אמר לו, כן, אני אדון הרב, אני ככה אומרים, אני אדון הרב. אומר, טוב, כמה אתה רוצה לדבר? אמרתי לו, כמה שתרצו? אומר, קצר, קצר וקולע, שתי מילים. אמרתי לו, שלום ולהתראות. אומר לו, לא, אל תגזים, אל תגזים, לא צריך שלום ולהתראות, אל תגזים, אפשר לדבר יותר. טוב, כמה לדבר? קיצור, פתאום בא לי זה בעל תשובה אחד, זה שהזמין אותי. אתה יודע, עם זקן של השמיטה, משהו עם קסקסים, משהו רציני, חבל על הזמן. זה היה כיפה מספר 15, זה היה פעם מחוות בשרי, הוא הפך את זה לנת ברנת, הפך את זה לכיפה, חבל על הזמן. הוא אומר לי, הרב, אל תכנס למפקד, מבוטל, מבוטל, בטל אותו, אחי, בטל אותו. עכשיו, אני פוחד, כן, אמרתי, טוב, סתדרו ביניכם. אני אתחיל לדבר כמה שתרצו. בקיצור, רבותיי, אמר לי, הרב, אם תוכל להרדים אותו, אמרתי, שמע, איך אני ארדים אותו? יש רבנים שיודעים להרדים, אני לא יודע להרדים, אני מדבר בקצב, מדופק על השולחן מדי פעם, אני בדרך כלל מהיר. יש רבנים, אתה יודע, עשרה, אווירה טובה בדרשה. שבת שלום ומבורך. בפרשה, השבוע, בפרשה שלנו, לא שסבתא שלי, ברור שלנו, כן? נקרא פרשה מפורשת. יש שם דברים מפורשים בפרשה, וגם פסוקים שקשורים רק לפרשה. רבותיי, הוא מסובב אותך ככה 10 דקות, ואתה רואה לאט לאט החבר'ה נראים, מזרח, מזרח, מערב, מערב, למה לא, למה, תוסף אנדורים, נופלים בדרך. אז רב אחד דיבר, אז אחד בשורה הראשונה נרדם, אז הוא אומר לחבר שלו, תאיר אותו. אומר, כבוד רב, אתה ירדמת אותו, אתה תאיר אותו, כבוד רב. שם את הוצאות, כבוד רב. יש הרב המקדים ויש הרב המרדים, אין מה לעשות. בקיצור, נמשיך הלאה. מגיעים, מה לעשות? אמרתי, שמע, אני לא יודע להרדים. אומר לי, כבוד רב, תעשה טובה, תעשה משהו להרדים אותו. אמרתי, טוב, נספר זוות, ככה משהו כבד. באמת, ראיתי, הוא אומר, שמע, הרב, המפקד הזה קם בשלוש בלילה, זה שד זה. שלוש בלילה שד, איתו, התחלתי לדבר, לדבר, באמת, נרדם, השתבש שמולד. הוא אומר לי, הרב, עכשיו תתחיל. התחלתי לדבר שם, רבותיי, שעה וחצי בערך, שעה וחצי, הגענו עד כמעט הסליחות. כי שעה וחצי, סליחה, לא סליחות, שעה וחצי, 10:30 נגמרה הדרשה. אומר לי, כבוד רב, אפשר שוט? שוט הכוונה שאלות תשובות, אמרתי לו, כן, אפשר שוט. עכשיו פעם, כשהיינו הולכים לכל מיני סמינרים, והיה שוטים, זה היה נחמד, זה היה יפה. למה? פעם, סליחה שאני אומר את זה, היה רמה בעם ישראל. היום, מאז שהגיע אינטרנט, אין רמה. היום אנשים כולם במדיה, במדיה, אין רמה, כל המחייך לעצמו. סגל אחד וכן, הולכים למסעדה, מצלמים את השניצל, הולך לצלם את האורס, כן, אנשים לא כאן, היא הולכת למדוד נעליים, היא שולחת את האקזמה ל-800 אנשים שירו את האקזמה שלה, כן, הם כל יום רואים סרטונים, פילה לכתפיים, זה התחפש לזה, אין היום שכל, היום זה הכל מדיה, חבל הזמן, הם כולם במכשירים, אם ראית היום שני אנשים באוטובוס מדברים, כנראה שנגמר להם הבטריה, אין סתם לדבר, אין, אם ראית מדברים, כנראה נגמר הבטריה, אין, אז פעם היה רמה, היום הם, בואו תשבו את השאלות, אחד מצביע, אומר לי, כבוד רב, איפה אלוקים היה בשואה? אמרתי לו, איפה אתה היית עם חואה? ראית בשואה? אומר לי, לא הייתי. אמרתי, אתה לא היית, מה אתה רוצה מלוקים? אומר לי, בסדר. אני צחקתי איתו, הוא שדק, אמרתי, טוב, עבר עבר. זה באמת חונדול רציני, עבר עבר. לא, בקיצור, רבותיי, השני סביב אמר כבוד רב, אני מניח תפילין בינתיים רק בשבת. אני מניח תפילין רק בשבת, ואני חשבתי איזה יום על פי הקבלה להניח תפילין חוץ משבת.
מה זה שמה צדיק? יש קבלת קהל אצל הפסיכולוג, נשמע, מי מניח תפילין בשבת? יחונדול. סתכל בשולחן אור בסימן למד א', לא מניחים תפילין בשבת, מה אתה מדבר? בקיצור רבותיי, המצב בעייתי, אין מה לעשות. ואז אחת מעזרת נשים רצתה לשאול שאלה. אז היא אומרת, כבוד רב, אם אני התחזקתי ונפלתי, אמרתי, אז קומי. אמרת לו, אני נפלתי, נפלתי. אמרתי, אז קומי, קומי. כאילו, אם נפלת, נפל, לא, כן. אמרת לו, אבל קיצור רבותיי, אין רבה. עד שרבותיי הגיע כמעט הסליחות, שרצוות הגיע הסליחות. הוא בא אליי, אומר לי, כבוד רב, יש מצב הרב עושה איתנו סליחות? ואתה שמע, א', זה לא כלול במעטפה. ב', מה דעתך על א'? ג', אחרי שיסודר א', ב', יש מה לדבר לכיוון ד'. וקיצור, זרמתי איתם, עשינו סליחות. אבל אני רגיל, הסליחות של בני ברק. רבותיי, התחלתי סליחות. פתאום אני שומע אותם, בן אדם עליך נרדם. רבותיי, והם צועקים, אומר לי, כבוד הרב, תצעק. עכשיו, אני יש לי קול גבוה יחסית. אבל אומר לי, כבוד הרב, תראי, תשמע, לאן אתה רוצה להגיע? הפלורסנט יישבר, צועקים, קום קרע. רבותיי, בסוף יש שם את הפיוט. עכשיו הולך הפיוט, ניפלנה ויד אדון, וזוכי על משכבי, זה דונה ליבי, איזה יש. אמרתי, אני חייב להסתכל איך זה נראה. רבותיי, אני רואה את כל החיילים מחובקים, וככה, ניפלנה ויד אדוני, כי רבים רחביו, כמו תרגיל צבאי, הרגשתי עוד שנייה אחת תחיל מדינת ישראל. רבותיי יקרים, אש, יש, אש. אז באמת, באלו, אתה רואה אש, איך אפשר להגיד שיום בורים? זה יותר מיום הכיפורים. צריך להגיד לכם, אתם מכירים בירושלים, לא יודע מה יעזור כאן בגילו, כולם פה חרדים או שיש פה גם, גם וגם? גם וגם. אני גדלתי בחולון, רבותיי, אני עכשיו גר בבני ברק. בני ברק זה עיר התורה, החסידות והצפיפות, כן? מי שלא מכיר את בני ברק? בני ברק זה עיר התורה, החסידות והצפיפות. אנחנו, אין לנו אוויר בבני ברק, האוויר מגיע בכביש גיאה, והתימנים לוקחים לנו את זה בראש העין. אין לנו אוויר, אבל בקיצור, בני ברק זה עיר גדולה לאלוקים, חבל הזמן, משהו מיוחד. יש לנו מלא ילדים, עניינים, אש. בקיצור, רבותיי, מה שלא יהיה. אז אני גר עכשיו בבני ברק, זכיתי ברוך השם, אבל אז הייתי גר בחולון, גם חולון זה נחמד, יש פה את מורי ורבי הרב חיים רבי, שהוא שם בחולון, הרב מוגרבי, הרב רם יוסף, הרבה רבנים חזקים שעושים חיל. טוב, בקיצור רבותיי, הייתי גר בחולון, שם בחולון, מה קורה? בתור ילד, כל כיבור אני זוכר מכות. אנשים באים על הכיסא, בוא לבוא, למה? מכות ביום הכיבורים, זה סיסיות ביום הכיבורים, כל כיבור מכות, בלי פלאים. אבל אתה יודע, החבר'ה באים בכיפור, כמו צדיקים, כולם באים החלוק הלבן, כמו המלאכים של הקונפלקס, אתה יודע, הוא בא לך חבל הלבן, בא לך חבל וכולם מתפללים, חבל על הזמן, איזה תפילות, וואי, וואי, איזה תפילות, וכל אחד יש לו את הקטע שלו, מדורי דורות, חבל על הזמן. אני הייתי פעם מתפלל עם פרסים, כן, הייתי בחולון, עם פרסים, שם פרסי יש לו כל קטע, הוא לוקח את הקטע 50 דקות, הולך מנוע, אלוקים אומר, שמעתי ג'ונם, תמשיך, שמעתי אותך, דבר, הולך מנוע, שעות, כמה שעות, אנשים נפטרים באמצע, באמצע סוף, כן, הוא רב שהולך מנוע, הוא עד עכשיו שם דרך אגב, בקיצור בלגן, שואק לך, בקיצור רבותיי, אש, איך אפשר, אבל כולם באים באש, כולם באים בהשראה, איך אפשר להגיד רבותיי שיום הכיפורים, לא מתקרב ליום פורים. יום הכיפורים זה כפורים. על מה אתה מדבר? אתה יודע איזה דרגה זה יום הכיפורים? רב חצקי לוינשטיין כותב שבראש שנה אנחנו באים שופר. ביום הכיפורים אנחנו באים בלי כלום, מורידים נעליים למטה, מורידים עם הגרביים, כל אחד זה בא עם הנעליים שלו, זה בכלל קרוקס לא אמיתי, זה עם נעלי פומה, זה בכלל עם כפכפים של דיאדורה, אבל כולם בלחץ, רגליים על הרצפה. אומר רב חצקי להגיד אלוקים אלוקים, מה אנחנו לפניך ריבונו של עולם, מה אנחנו ריבונו של עולם? אז איך אפשר להגיד שיום הכיפורים זה יותר, זה פחות מיום הפורים? מה יש בפורים? שיקורים? מה שם בדף זין עמוד ב', חי אבין יש לבסיר בפוריה, עד אלו ידע, רבותיי, זה לא מובן בכלל. כל המצווה הזאת, ביור הלכה בסימן תף רשפי חד שואל, איך בורא עולם מצווה אותנו בכלל להשתכר? הרי השיקור שנוי לפני השם, שיקור אין לו דעת, שיקור ששוטה אין לו דעת, היה זה אחד שתה, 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 השתכר באיזה אירוע. חזר הביתה, אומר לי, אשתו דליה, עכשיו את כל האמת נשמה, את מה זה מכוערת? אמרה לו, די משה, אתה שיקור. אמר לה, לי זה יעבור לך, זה לא יעבור, נשמה, כן, אני השיחוד עבור, הכיור לא יעבור לך, כן? בקיצור, מוריי ורבותיי, שיקור, אתם יודעים, שיקורים עושים על הגן. היה זה אחד שיקור, תפס אותו שוטר. אמר לו, בוא לכאן, בדיקת ישוף. אמר לו, רורו, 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 כן, אתה לא, בדיקת ישוף, הוא תחיל לעשות הכיור ישוף, כן? אמר לו, אני רואה שתית הרבה, טוב. אמר, מה פתאום לא שתיתי? אומר, טוב, לך פה על הקו. אומר לו, קודם כל תיישר את הקו, אחרי זה אני אלך לקו. כן, קודם כל תיישר את הקו, אחרי זה אני אלך. הוא לא רוצה לשמוע. טוב, אז אחד שיקור נכנס בין כניסה. עצר אותו שיודר, אתה לא שם לב לאן אתה נוסע? אומר, האמת, שמתי לב שכולם כבר חוזרים, כן? אני רואה שאיחרתי, אני רואה כבר כולם חוזרים, ראיתי, שתבר שמולד. דרך אגב, זה מסגיל, היה זה אחד, השוטר תופס אותו, אומר לו, תגיד לי, אתה לא שם לב שהאוטו שלך מגזגז? האוטו שלך מזגזג? אמר לו, כן, שמתי לב, אבל מה אני יכול לעשות? שתיתי 5 בקבוקי בירה. אמר לו השוטר, זה עדיין לא סיבה לתת לי אשתך לנהוג, נשמה. אמר לו, כן, אז כאילו עוד יותר גרוע מאשר השיקור. אבל מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, שיקורים זה בעיה, אתם יודעים, שיקורים זה בעיה, שיקור שוטה, חבל, אני לא אשכח, אני גר בבני ברק, בבני ברק בפורים זה בלגן שלם שם. וואי, היה לי פעם חברותה, אני גר בקריית הרצוג, מי שמכיר.
זה בצד השני, צפון בני ברק, תליקה. ואני, היה לי חברותה לפני כמה שנים טובות שהייתי אברך צעיר, היה לי חברותה בכל הלבורים, והייתי צריך לעבור את העיר בני ברק. וואי, איזה בלגן הולך שם, איזה בלגן. אתה יודע, אנשים עוד לא נכנס פורים כבר שיקורים. גמורים, חבל על הזמן, אתה יודע מה זה שיקורים? אחד נתלה לזה רכב, אוהב אותך, אוהב אותך. הוא מערך ויצא, העיף אותו לשמשה. הוא אומר לו, אהבתי אותך פעם, אהבתי אותך, אהבתי אותך, כבר לא אוהב אותך, פירק אותו מכות. בלגן שלם, מה זה השיחות הזאת? אנשים שוטים, פרט אלה שאין להם תורה, מדברים שטויות, מדברים שטויות, נכנס יין, יצא סוד. אז איך אפשר להגיד שהמצווה הזאת של השיחות, שהיא בעצם למעשה העיקר, העיקר העיקרים דרך אגב, כל השמחה של עכשיו, כל השמחה של אדר, מה שאומרת הגמרא, מסכת תענית כ"ט עמוד ב', כשם שנכנס אב ומתים בשמחה, כך שנכנס אדר מרבים בשמחה, כל זה, למה כל זה? להגיע לשמחה בשפיץ. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, תכניסו את זה בראש טוב. כל זה עכשיו הכנה למשתי היין. משתי היין, משתי היין, מי שמסתכל בספרי החסידות והקבלה רואה, שם האדם מקבל את כל ההשפעות. שם במשתי היין, ויאמר המלך לאסתר המלכה במשתי היין. המלך זה בורא עולם. אומר לאסתר המלכה זה אנחנו, עם ישראל שנמצאים באסתר שנאמר, ואנוכי אסתור אסתיר בני מהם. אומר המלך לאסתר המלכה במשתי היין, מה שאלתך תינתן לך, מה בקשתך עוד ותעש. איזה כוח, כתוב במדרש, שבורא עולם ברא את האדם, אז המלאכים אמרו לריבונו של עולם, מה פתאום, מה האנוש כתפקדנו, ובן אדם כתזכרנו, ובן אדם כתפקדנו, ותסרו מעט מאלוהים, וכבוד והדר תשווה עליו, וכבוד והדר תאתרהו, ריבונו של עולם, אתה בורא בן אדם, הוא יעשה עבירות, הבן אדם הזה יעשה דברים רעים. אמר השם ברך, אני יודע, אני יודע, אני אביא את הבן אדם, ואני אתן לו רק לחם ויין, מה שבן אדם, מראה לחם ומים. מה שבורא עולם מתחייב לנו בבריאת העולם, שהשם ברך ברא את האדם, הזוהר הקדוש כותב, למה האדם נברא ביום השישי? אומר הזוהר, האדם נברא ביום השישי, כי באדם יש את כל הבהמות והחיות ואת כל הבריאה כולה. לכן האדם נברא בשישי. זאת אומרת, אנחנו גן חיות, רבותיי. והיום השישי זה השומר של הגן חיות. האדם שיש לו היום השישי, היי שישי, השישי אומר השישי, אנחנו בחמישה חמישה תורה. אם יש תורה, יש שומר לגן חיות. אין תורה, אין שומר לגן חיות. הרב שך אמר, אדם בלי תורה זה כמו חולה נפש בלי כדורים. רבותיי, זה ככה, רבותיי. אדם בלי תורה זה בהמה, הוא לא יכול. אם הגמרא בקידושים בדף למד אומרת, שבראתי יצר רע, בראתי לו תורה תבלינה, ברא עולם ברא את היצר רע, גמרא מסכת סוכה דף ב' עמוד א', שכמה שמות יש ליצר רע, וברא עולם ברא את היצר רע, אומר ברא עולם, אני בראתי אותו. אני בראתי אותו ואני אומר לך, צדיק. הדבר היחיד נגד זה, זה אך ורק תורה. בלי תורה אי אפשר לחיות. התורה עושה הכל, התורה מביאה את כל הכוחות לבן אדם. חמה פעם אחד הרבנים הגדולים, לגויים יש בומבות. לנו גם יש בומבות, בומבה קמה, בומבה מציאה, בומבה בטרה, תורה זה בומבה, תורה זה מפרק את היצרה. תראה אנשים, אני כמו שאמרתי לכם, גדלתי בחולון, ראיתי אנשים שהיו חילונים גמורים, היית מפחד לדבר איתו. תקריב את העבריינים האלה, מפחד לדבר איתו, עכשיו הוא 4x4 ברום 10, הוא נראה כמו טבע של חזן, רשות בפני עצמו, אתה יודע, משהו מפחיד, חבל, נראה כמו נהיית את הצדקה של חסדי נעמי, חבל על הזמן. מה, ענק, 160 קילו, אשתו אמרה לה בשידוכים מכילה, כל זה בשבילי, זה גדול עליי. ממש אלוהים, ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין. בקיצור, פתאום, וזה הייתי פוחד לדבר איתו. היית אומר לו בוקר טוב, אמר לך, מי הייתה שתגיד לי בוקר טוב? בחורה אתה לא אומר לו בוקר טוב. למה אתה לא אומר בוקר טוב, יסנוב? ביום השלישי אתה אומר לו בוקר. תחליט אתה, טוב, לא טוב. משאיר את ההחלטה בידיים, פחד לדבר. פתאום זה חוזר בתשובה, אתה לא מאמין, חוזר בתשובה. שם כיפה של הבן איש חי, סוודר של הרב סדקה, כפכפים של הרב כדורי, חבל על הזמן. פתאום נהיה צדיק, איך זה יכול להיות? כוח התורה, כוח התורה מעדן את האדם, אתה יודע, שם לך משקפיים כאלה, חבודות כאלה של בני תורה, וכיפה מכתיפה ואפודה, ואם הוא דורך על מי שאומר לו, מכילה, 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 זה בעבר היה שם אנשים מתוך מכילות, השם ישמור ויציל, כן? עכשיו אומר לך, מכילה, מכילה, מכילה. מי עושה את זה, רבותיי? מי עושה את זה? הכוח של התורה, הכוח של התורה זה מה שעושה את הכל, זה הכוח של התורה הקדושה, כוח הדיר ורב. בואו, ילדים, בואו תסתכלו על הפרצוף של הרב, לא כזה חתיך, אבל זה סגולה לזכור את יום הדין. בואו, בואו כאן, בואו מולי, מולי, מה אתם עושים לי גב? בואו, בואו לידי, בואו. קדימה, קדימה. מול הרב, השבת מול. כל שיעור צריכים לשבת תמיד מול הדרשן. כתוב בזוהר הקדוש שזה תיקון, בשפתיים. סגרים על השפתיים, זה תיקון העיניים והברית, כך אומר הזוהר הקדוש. בקיצור, רבותיי, נמשיך הלאה. אז מה שלא יהיה, ברגע שהאדם עושה ככה, ברגע שהאדם לוקח את התורה, התורה מתקנת את הכל. אז אם כן, אנחנו צריכים עדיין להבין, רבותיי, כמו שאמרתי לכם, איך יכול להיות, יכול להיות שאנחנו עכשיו נמצאים בדרגה הכי גבוהה שיש, מגיעים למשתי היין, אסתר המלכה, מורה יתברך בבירת העולם אמר, אני שם לעם ישראל לחם ומים. אמרו לו, ריבונו של עולם, ויש בעולם בראת גם קולה, סודה, כן, אייס קפה, נס קפה, קפה, היום משתבח שמולד, יש מלא מאכלים, ים המאכלים, הם עושים ים מאכלים, וים ההשקעות, וים דברים. אמר השם יתברך תלוי. אם יגיע להם, מה שהבטחתי להם זה מים וזה הכל, רק מים ולחם. שאר הדברים או על חשבון הצדיקים, או שיהיו צדיקים גדולים, אני אתן להם יותר. רבותיי, זאת אומרת שכל דבר, כל דבר, כל דבר שאנחנו מבקשים,
תלו, אם אתה מבקש קיום לגוף, בורא עולם חייב לתת. בורא עולם לא ברא אותנו בשביל להרוג אותנו. שבורא עולם הביא אותנו לעולם, זה בשביל להחיות אותנו. שנאמר, אומר רב חזקאל בקושביר, והיה טרם יקראו, ואני אהנה. עוד הם מדברים, ואני אשמע, שימו לב טוב. והיה טרם יקראו, מה אפשר? אם אתה צועק על טרם, לפני בריאת העולם שהתחייבתי לך, על זה אתה קורא לי? אני אהנה, אני חייב לענות. מה אתה רוצה? לחם ומים? על מה שלפני שבראתי את העולם והיה טרם יקראו, אני אהנה, אני אביא לך. אבל מה, עוד הם מדברים? מה אתה רוצה? לוקסוס? אני אשמע. מה זה אשמע? אתם יודעים מה זה אשמע? יש פה חבר'ה שלמדו בישיבות. מה זה שומע? שהרב אומר, שומע, שומע. הרב, מה הרב אומר? שומע, שומע, שומע בגימטריה הזה, תשחרר אותי, כאילו, לכי פה, זה שומע, כן? שומע, שמעתי, שמעתי, כאילו, לא התעלפתי, שומע, זה שומע. אומר בעולם, והיה טרם יקראו, אם אתה צועק על טרם, לא על טרם יחילוף, כן? אם אתה צועק על טרם, הכוונה על טרם בריאת העולם, אני אענה, אני עונה לך. אבל מה, אתה רוצה גם לוקסוס, אה? לוקסוס, אה? יש גמרא בסוף מסכת סוכה, הגמרא שאומרת, לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה? ממונם של ישראל, קריא בזה, נכון? הרב לוגסי הצדיק, הוא צריך להיות כאן עם הרב לוגסי? הרב לוגסי יש לו ספר, הוא כותב שם לוקסוס, לוקסוס. על מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? לוקסוס, לוקסוס, אנשים חיים הם בלוקסוס חבל על הזמן, רבותיי. מה זה היום? פעם ילד בתהילים, ילדים, מסטיקים היה. אני זוכר, היה לנו אחד תימני, חלק מסטיקים, היה קורא תהילים, מוציא לך את הגרון. אתה חוזר בלי מיתר. הוא אומר לה, אנחנו נקבל עכשיו מסדיגים, עכשיו זה הגרלה על מסדיגים, זה לא כל אחד כמי, כן? זה הגרלה, ילדים נחכים שנקבל מסדיגים, כן, מסדיגים, מסדיגים, קרה. מה היה בפרס? כל אחד מקבל חתיכת אורז, ויש פעם בחודש הגרלה על תמר. מה היה בפרס? מה היה? וגם האורז ואיך של הבלונים, מה היה? רבותיי, היום, היום תביא להם, אמרתי קרח, אמרתי, מה זה התיקרח? אני שמע, זה פוש, תביא קרנץ', מגנום, אחי, צחק אותה, מה? רוצים קרנץ', מגנום, קופיקו, סימפס, בדיעבד, בדיעבד, קוקולידה. מה אתה עושה צחוק, ידידי יקר? תן, היום זה לוקסוס. מה הרב לוגזי, לוקסוס, לוקסוס, עד מתי אתה מחלה במונם של ישראל? חבל על הזמן, חבל על הזמן. בקיצור, רבותיי, זה היסוד, שבורא עולם, אם אנחנו מקשיבים ממנו, ריבונו של עולם, תן לי חיות, הוא ידע לך, אין לי לחם, הוא חייב לתת. בורא עולם, אין דבר, נער הייתי גם זקנתי, לא ראיתי צדיק נעזב, לחם הבורא יתברך חייב לתת, אבל לוקסוס, הוא לא חייב, זה משהו אחר, זה שומע, שומע. וואי ורבותיי, זה כל השנה. אבל, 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 במשתה היין, שמגיע פורים רבותיי, אנשים לא יודעים את זה. כל השפע של הפרנסה מגיע בפורים, אנשים לא יודעים את זה. אומר רב חזקאל מקושמיר, ויאמר המלך לאסתר המלכה במשתה היין. מה שאלתך, השעת שואלת שאלה על חיות, ותינתן לך, כבר נתתי לך. אבל ביום פורים יש דרגה יותר גבוהה. ומה בקשתך עוד? זאת אומרת, ביום הפורים אפשר לבקש לוקסוס? ותעס, כאן זה לא שומע. כאן אני עושה את זה בוודאי. זאת אומרת, ביום פורים, מה בקשתך עוד? יהודי שמבקש יותר, ותעס. איזה כוח אדיר ורב, איזה כוח אדיר ורב, רבותיי. זאת אומרת, כל השפע של הפרנסה מגיע בפורים, וצריכים לשאול את השאלה. אם הפרנסה מגיע בפורים, כנראה זה יום גדול, כל השפע של הפרנסה, מה כתוב במרן בסימן תפרש צד יגדלת, בהלכות מתנות האביונים, כל הפושט נותנים לו. רבי ישראל סלם, רבי ישראל הבעל שם טוב, אור שבעת הימים, אמר שהיה צדיקים שמתפעלים ביום פורים ככה, עם הידיים ככה, ככה. שיורד שפע מהשמיים, פורים זה יום גדול, רבותיי, הצנז הרבי אמר, שיום החתונה זה יום גדול. חבל שנתנו את זה לחבר'ה צעירים, ככה אומר, יום החתונה זה יום גדול. חבל שהביאו את היום הזה לחבר'ה צעירים, זה יום כזה ענק וגדול, למי הביאו את זה לילדים קטנים? היא הולכת לסיים ביפו, היא מתריעה ככה, מי מסתכל אחרי 5 שנים? מי מסתכל על החתונה? כולם לפני החתונה בהתלהבות, חבל על הזמן, הוא מחמיא לכלה, אומר לה, את רעייתי, יונתי, תמתי. אחרי החתונה אומר לה, סוסתי בחווה פרות, אם איתי חייתי, איך ישמנת אחרי הלידות בדני חרמת חיטים, סוגה בשושנים, וזהב גדול נהיה לך, הפך כמגדל הלבנון, צופה בעיני דמאסק, את ממש איומתי, מי מדבר? עושים תמונות, משקיעים עשרות אלפי שקלים על תמונות שבן אדם סתם מתבאס, כן, הוא מזכר ביום הפיגוע, זה מה שהיה. כשאני התרדנתי, אמר לי אחד מהרבנים הגדולים, אמר לי, קח עצה לשלום בית, מה? אומר, כל מה שאשתך אומרת, תגיד שהיא צדקה. צדקה, הכל תגיד צדקה, אמרתי כבודו, מה זה הצדקה? אמר לי, דידי, כאשר אני אומר לך, כי צדקה, תציל ממוות, נשמה, כן? אם לא תגיד שהיא צדקה, היא תעשה את המוות, כן? צדקה, תציל ממוות, אתה חייב לדעת, אין מה לעשות. אני אומר, זה קל? גם האישה, כנל, לא רק גבר, גם האישה. שאלת האישה, את חלמת על כזה גבר? בחלום הכי גבוה והכי גרוע, לא חלמתי כזה דבר. כן, הרי כל אחד כתוב קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. מה קשור לקריאת ים סוף? יש אחד ההסברים שעם ישראל עברו את הים, המצרים, עם ישראל עברו את הים, נפתח הים. בני ישראל עוברים ביבשה בתוך הים, והמים נמחו מים, ימינם משמאלם. אבל המצרים, הראשון המצרי שהגיע, מה קרה? נסגר עליו הים. השני בא, החונדול הזה רואה שמוסטפה נסגר עליו הים. והוא גם קופץ, ידוע שיש להם הרבה שכל. השלישי, ג'מיל, רואה מוסטפה וזה הלך, גם קופץ. תגיד לי, החונדול, מה אתה לא רואה? ככה 600 מצרים, 600 מצרים, רואים שאנשים טובים נכנסים. אתה רואה טוב, אתה נכנס.
ככה זה גם חתונה, זיווגו של אדם. ראית החבר שלך התחתן, מה קרה לו, מסכן? מה אתה מתחתן? אני רוצה לצחוק, תגיד לי, מה קרה לך? לא ראית, לא שמת לב. זה פירוש אחד. פירוש שני, כן, הרבה אנשים אומרים, אני בחיים לא אקח פרסי. בחיים לא אקח פרסי. פתאום אתה רואה בהזמנה, החתן, משפחת רושן רוז. ואתה רואה את הסבתא מולוק בטוטי, סמבר בת מנובר, מרצדס בת יגואר, והסיפור עדיין לא נגמר. השתבח שם, ולעד, יש לך שמות שם מדור המבול ודור הבלגה. חבל, הזמן. טוב, אני בחיים לא אקר בוחרי. פתאום תראה גרבייב, מנייב, קולדיבייב, מגיע לאירוע, אשפולו, סובו, בח, שמנטו, גוג' גוג'ה, שמות של מלאכי חבלה, אבל אוכל דעים. חבל, הזמן. ריבונו של עולם, תראה מה הולך כאן, בן פורת יוסף. כן, הייתה לי אשתי חברה בשירנסקי, אשתי למדה בשירנסקי, סמינר שירנסקי בתל אביב. והיא אמרה, אני בחיים לא אקח בעל תשובה. היא בסוף לקחה אחד בעל תשובה, חביבי, בא לחתונה עם טרניק של פומה. איפה הקלה, אחי? איפה הקלה נשמה? מצוות עשה מהתורה לקדש אישה, אחי. איפה הקלה נשמה? ככה בא. אדם יכול לדעת. כמו שבים סוף, עם ישראל לא חלם שהים ייפתח, ככה בזיווגו של אדם, לא חלמת שזאת תהיה אשתך, ולא חלמת שזה יהיה בעלך. משקיעים, עשה מודרה, הכל מהשמיים. הרי הכל מהשמיים, אין מה לעשות, הכל מנשמיים, הכל מה שאדם יש לו פתאום, יש אדם שאשתו נפלאה, רק חמתו. מופלאה, כן? היה עדיף שהיא תעלם בנס ופלא, כן? איזה אחד עשה סקר ברדיו על משפחות, הוא מתקשר, אומר, שולם, לאן הגעתי? אחד אומר, עונה לו המאזין, אדם. אומר, אדם, וואו, שם יפה. אשתך, אנחנו קוראים לה, אומר, חווה. אומר, וואו, I can't believe, אני לא מאמין. אתה אדם, אשתך חווה. את תגיד לי גם שהנחש אצלכם בבית. אומר, כן, חמתי הגיע עכשיו, אתה יכול לדבר איתה בשמחה רבה, כן? גם הנחש בבית הגיע. וגיצור, רבותיי יקרים, זה לא פשוט בכלל, אז איך אפשר להגיד שעכשיו משהו מיוחד, קשה זיווגו של אדם, כקריאת ים סוף, זאת אומרת, אפשר להגיד, רבותיי, הצנדר רבי אומר שהיום של הנישואים זה יום גדול, והחבל שהביאו את זה לילדים קטנים. אם אדם מבוגר היה לוקח את היום הזה, שנמחלים מעבורות, קורא תהילים, והשש היום צדיקים, חבל על הזמן. אני, לפני שנה, סלמן היקר, לפני שנה, קיבלתי מכתב מאיזה אחת מעזרת נשים, שולחת מכתב להביא המשרד לבית תורה, מכתב לבית תורה, שלום לרב, אני הייתי פעם חרדית, ועכשיו אני לא חרדית, וקצת נפלתי 10 דקות. הייתי פעם חרדית, ועכשיו לא, והתדרדתי קצת בדת, ועכשיו התעליתי יותר. אבל מה יש לי בן זוג? והבן זוג שלי חילוני גמור, וממש, מה שנקרא, עם הארץ גם. כלומר, אלו החילונים שמנותקים מכל דת ודין. נו, מה אני יכול לעשות? אבל הוא שמע עליך, והוא רוצה לבוא להתייעץ איתך, כי הוא מוכן להתקרב ליהדות בשבילי, אם אני אתחתן איתו. בדרך כלל זה לא עובד, כן? שבן אדם בא בשבילה, בדרך כלל צריך לבדוק אם זה באמת אמיתי וכו', ולמה? כי יש כאלה הרבה כאלה מתחתנים, ואחרי 3 חודשים הוא לא בנוי, הוא קופץ למעלה למעלה. כן, צריך לדעת בשלבים. איך אומר הצנדר רבי? מי יעלה בהר השם? זה לא חוכמה לעלות. מי יקום במקום קודשו? שואלים בסולם, אומר הצנדר רבי, שואלים בסולם, אז צריכים לבדוק קודם כל את השלווה מתחת אם היא יציבה, ורק אז אני יכול לעלות. עמד ים בעיה, תגידו שיבוא אליי. קיצור רבותיי, למחרת אני יושב בכולל. פתאום נכנס לכולל, אחשוורוש, זקן, מכל הכיוונים ככה, ושיער גדול, ידיים, רגליים, שטבח שמולד, גם הצוואר יוצא לו, בן בשפע, שעיר להזזל, משהו רציני רבותיי. ראיתי עכשיו כאילו עכשיו עקרו את יער בן שמן, הביאו אותו לפתח הדביר, לבית מדרש שלי. טוב, אומר לי, אתה רב גלזר? כבר בדיבור שלו כבש אותי, איזה לב, איזה נשמה. טוב, כן, ככה אומרים שאני הרב גלזר, ככה מספרים. אומר לי, הרב, מה אני יכול לעשות לקבל את הבחורה הזאת? תעזור לי ב... מה תשמע, זה לא ככה, צריך להתקרב ליהדות. אומר לי, כן, מה, תגיד לי מה אני עושה ועל החתונה. אמרתי לו, לא, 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 מה פתאום צדיק? מה, אתה חושב שאני פרייר? מה, אתה חושב שאתה בא לעבוד על שר העבודה, אחי? אין מצב! אתה צריך לבוא, להראות לי שחצי שנה אתה רציני. אומר, מה חצי שנה? ובינתיים אני איתה. אומר, מה פתאום? שום איתה, שום כלום. חצי שנה, אתה אומר לה, ביי, נבלע. רבותיי, בלעדה עם קוקו. עכשיו, אני בעצמי עזרתי אומץ להגיד לו, זה לא, קודם כל היה ענק, כן, הוא יכל לשבת עליי ואני, זהו, ולא הייתי עכשיו דורש לפניכם, כן? ענק, וגם קוקו מפחיד. אמר לי, אתה יודע מה רבנו? מה עושים? אמרתי, אני אומר, שם לך אברך כל השעה, תעבוד, אבל קודם תבשעה לבית מדרש. רבותיי, זה היה חורף שעבר. הוא הגיע כל יום. התחיל 20 דקות, חצי שעה, שעה, לאט לאט, חבר, התחבר, התחבר. אחרי חודש וחצי, רבותיי, פשט צורה. אתם יודעים מה זה פשט צורה? עדיין אותו לבוש. אותו לבוש. אבל הבן אדם, עולם אחר, בא לתפילות. מגיע בשבתות, אנחנו עושים טיש בליל שבת, מגיעים הרבה בחורי ישיבה, שבס קוידש, שרים שירים שם עד שעות הקטנות של הלילה, ודרשה ארוכה. אש, אש, משהו מיוחד, והתפילה גם אצלנו. אני בליל שבת, נכון לעכשיו דורש, אנחנו עושים מנחה, אחרי מנחה אנחנו לא עושים שיר השיר, עושים לפני, מי שרוצה לעשות שיר השיר לפני, ונותן דרשה בליל שבת בתפילה, קרוב לשעה, 50 דקות, לפעמים שעה, לפעמים גם שעה ורבע. כל נשות בני ברק מקללות אותי, כן, כי אני בא, הם באים מאוחר הביתה וכולי, אבל זה חיזוק, כל הציבור כאן,
יש רבנים עולים פרדים לדבר. הוא עולה, רבותיי, השבת, פרשת תרומה, כמה נשאר לי? 4 דקות. ופרשת דודי צריכים לתרום, ויש לך רוצה שקל. למה ככה? למה בלחץ? למה להכניס את הרבנים? תן, שיהיה בנחת, שיהיה בשבע. תן לו לדבר, 20 דקות לפחות, חצי שעה, מה קרה? יש אנשים בתי כנסיות, רבותיי, לא שומעים דברי תורה כל השבוע. בתי כנסיות כאלה, כותב בספר קו הישר, אסור לתרום להם כסף. זה הכסף, כסף שאין שם תורה, אומר, הולך עשית רחה. כסף שהולך לא לתורה, כוונה רק לתפילות, אומר, עשית רחה. אם אין תורה, עשית רחה. אם אין שיעורי תורה, אומר, יש גבאים, כאומר קו הישר, שיש מקום מיוחד בגיהנום לגבאים שלא עושים תורה בבית הכנסת שלהם. מה זה, של אבא שלך? בית הכנסת זה מקום תורה ותפילה. יהיה בטוח שיהיה תורה ויהיה תפילה מסב מוזיאון. יש בתי כנסיות שאני קורא להם, בתי כנסיות של החמאס. חמאס, ראשי דבות, חומשים, מחזורים, סידורים. זה מה שיש. אתה רוצה משנה ברורה? אין. רוצה ש"ס? אין. תגיד לי מה זה, של אבא שלך, מה זה הדבר הזה? מה זה, להרביץ תורה, להקים תורה, חבל לך על הזמן, תרים את העניינים. מה, מגיע רב טוב, מדבר חצי שעה, אתם יודעים, הוא הופך אנשים. קודם כל נותן להם חומר, מגיעים הביתה בליל שבת, יש ילדים, אומרים להם דברי תורה, זה עולם אחר. הלו, בשולחן שבת, זה יקח חינוך ילדים, תרים את זה למעלה. רבותיי יקרים, זה הכוח של השבת, כוח של השבת והדרשה, אני חוזר לנושא שלנו. אז כל הנקודה של החתונה מה היא? כל הנקודה של החתונה היא דבר גדול, אבל הביאו את זה לחבר'ה צעירים. אומר הצנזר רבה, וככה גם לגבי יום פורים. יום הכיפורים זה יום הכי גדול בשנה, יום הפורים זה יום הגדול ביותר בשנה, רק חבל שהביאו את זה לשיכורים ככה. זה יום גדול, זה יום החתונה, זה יום גדול, אבל מה חבל שהביאו את זה לצעירים? יום פורים זה יום גדול, רק חבל שהביאו את זה לשיכורים. השאלה היא, רבותיי, בזמן הקצר שנשאר לי, מה עושים? מה, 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 מה היא העבודה שלנו? מה העבודה? מה העבודה כעת? אז אני אגיד לכם, רבותיי, מה יצא לי, החידוש שיצא לי, חשבתי על זה הרבה, אני נוסע הרבה בדרכים, ובדרכים, החומר בדרשה זה לא כזה קשה כמו שצריכים להוריד את המהלך, להוריד שיכנס הלב. אני חשבתי באמת, עכשיו בואו נחשוב בתור, איך יכול להיות שיום פורים, באמת, עם כל ה... זה יפה. להגיד שיותר מיום הכיפורים, איך אנחנו ביום הכיפורים? איזה דרשה, איזה תשובה, איזה סליחות, איזה יראת שמיים. איך אנשים באים ועושים תשובה, אתה יודע, מכיר את אלה, ערב יום הכיפורים כבר, אתה יודע, כל השנה הם רבים מכות, בלגן, ערב כיפור אם הוא בא לך, משהו המחילה, אם דיברנו. אתה יודע, לתדע, אולי היה משהו. חוץ מלרצוח אותו, הוא עשה הכל. ואולי היה, אתה יודע, אולי. מה היה? היה, בורא, מתבייש להגיד, אבל אתה יודע, יאללה, כיבור, יאללה, נמחל, נמחל, יאללה, מחלנו, הכל נגמר, בסדר, לא נורא, יהיה בסדר. מכירים את זה, נכון? יש אווירה כזאת של לחץ, וואו, כיבור, כיבור, וואו. רבותיי, מה, אפשר להגיד שיום פורים, אתה יודע, שאיך שנגמר המגילה, פתאום כולה, לא, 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 כמו שיקורים דופיר הבדל, ליהודים, ליהודים, וכולה, כסף, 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 כסף. מה, אתה רוצה להגיד לי שזה יותר גדול מיום הכיפורים? איך אפשר לומר כזה דבר? אז מוריי ורבותיי, תשבו יסוד שיצא לי, ועם זה, כמו שאמרנו, נסיים. שימו לב טוב. רב סלמן, שאלה לי אליך. שאלה לי לך, תענה לי את השאלה. מי החבר שלך פה? יש לך פה חבר טוב פה? חבר שלך? יעקב. יעקב, אתה חבר של סלמן, נכון? יפה. אז ככה, אני שואל את סלמן, תגיד את האמת, רב סלמן. את מי אתה מעריך יותר? את יעקב ואת הרב יצחק יוסף? את הרב יצחק. אבל, עם מי אתה מעדיף לנסוע לטיול שנתי? לכיף. עם יעקב ועם הרב יצחק יוסף? למה? יותר זורם. בסדר? נכון? גם ברבנים, בוא נגיד לך עכשיו תבחר רב. איזה רב הכי זורם שאתה רוצה לצאת איתו לטיול? הרב גלזר, יפה, יש רק כוח. תודה רבה, כן. זורמים, אני גם אישית. אני פעם אחת נסעתי לאיזה יומיים לאיזה מקום, ומישהו אמר לי שמה שתחפת, הביא לי איזה אחד מהרבנים, אחד מגדולי ישראל, שישב איתי באוטו, אמרתי, תגיד לי, בואי, אני רוצה, אני מעריך אותו, מה זה? קודש קודשים, אבל באתי עכשיו להתפרק, תן לי זרום, אני רוצה לעשות תחנת דלק, יקנה איזה מגנום, מה יגיד לי? אך, אך, אוי למה זה, אוי למה, אז רב, תשחרר אותי! תן קרנף. יגיד לי, שוארמה, לא, זה לא ישיבש. אבל מה, מותר לאכול לחם ובשר? לחם לבד זה בסדר. בשר לבד זה בסדר. ביחד זה שוארמה, זה לא ישיבתי. עד שגיע אותי. תן לתקוף. אנשים לוקחים את הלפה כמו סדר העבודה, וכך, היה מקרנף אחת, אחת לאחת, אחת לשתיים, אחת לשלוש, אחת לארבע, אתה רואה אותו, צפופות ומחוקות וקדושות. למה? למה? כי בגדולי ישראל, יש דיסטנס. הרב, אפילו הרב שלך, אני עד היום, רבי הרב חיים רבי, כמה שהוא זורם, הוא מגיע אליי לבית מדרש לדרוש, אני בלחץ, שהכל יהיה בסדר, שלא יהיה פדיחות, שהכל יהיה בסדר, אני בלחץ, למה? מורה רב, מורה רב, רב זה רב. רבותיי, אבל, הבן של הרב, יצחק, הוא זורם איתו, הוא יכול לנסוע איתו לזה? בטח שהוא יכול לנסוע איתו. הבן של הרב חיים רבי יכול לנסוע איתו? בטח. מרן הרב עובדיה, במצרים, יצאו איתו לטיולים, בפירמידות, בטח. למה? נשבר המחיצה. המחיצה נשברה. עכשיו, זה לא טוב שנשבר את המחיצה, כי צריך שיהיה לנו כבוד התורה, אבל נשבר את המחיצה.
או, ברוכים הבאים, מורנו ורבנו הגדול, וואי וואי, איזה זכות, איזה זכות, הרב. כן. מורנו הרב, אני דקה מסיים, מורנו הרב, היקר. שח, אח. אני ראיתי את הרב לפני כמה ימים, אמרתי לו שאנחנו גדלנו על הספרים של הרב, החיזוקים של הרב, שמידו לו שפע, ברכה והצלחה, מידו בריאות, יתנה, נורא מעלייה, להגדיל תורה ולהדירה. הרב, בשתי מילים, הרב, אני שאלתי אותם, איך יכול להיות התיקוני הזוהר בדף נ"ז, שיום הכיפורים לא מגיע לדרגת יום הפורים? אפשר לומר שיום פורים, אפשר לומר שהיום פורים הזה יותר גדול מיום הכיפורים, איך אפשר לומר? נורא שזה תיקוני הזוהר, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, יש לרב תשובה ארוכה ביבי אומר, על הזוהר הקדוש, שמי שלא מאמין, זה בעיה גדולה. רבותיי, אפשר לומר שיום הכיפורים לא מגיע לדרגה של יום הפורים? וגם את הביאור הלכה בסימן תפרש פחת, שהוא שואל, איך הקודש ברוך הוא שונא שיקורים? איך הוא ציווה אותנו להשתכר? אז ביאור הלכה מתרס בגלל שהנס נעשה על ידי משתה היין. נכון, הנס נעשה משתה היין, אבל עדיין מה שיקורים, הרי בעולם שונא שיקורים, אדם שאין בו דעת, הגמרא אומרת, כל תלמיד חכם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. יש גמרא בנדרים מ"א, דע קני מה חסר, דע לא קני מה קנה, דעת קנית, לא חסר כלום. דע לו קני מה קנה, זאת אומרת, אדם צריך שיהיה לו דעת. אז שיקור פתאום מצבים, חייבים יש למסומן. מרן פסק את זה בתוך צדיקי, על פי הגמרא בזין, במסכת מגילה, איך יכול להיות? חייב, זה לא סתם, זה חייב. ראיתי בשם הקוצקי רבה, הוא אומר, זה ממש חובה, כמו חייב אי אדם לקרוא את המגילה בלילה וביום שנאמר, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. דרך אגב, הוא אומר, מה פשט? חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה, ולחזור ולשלוטה ביום, שנאמר, אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. סליחה, אדם שהוא מבקש, הוא רוצה שיענו לו או לא יענו לו? יענו לו, מה זה אלוהי יקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. למה? אני רוצה שכן יענו לי. עזבו את זה פשט, שמיגי, מה הכוונה? לא. מובן? זו השאלה. אומר רב חסקל וקושמי, משל למה הדבר דומה? קוראים לך עכשיו, איך קוראים לך צדיק? תומר, תן לך עכשיו להיכנס, יש לך עכשיו שעה. אני מלא פה את כל הבית מדרש, במטבעות, מרגליות. אתה יכול לקחת מרגליות ומטבעות, רק בכיסים שיש לך עכשיו. אז אתה מה עושה? מתחיל לקחת בידיים, כיסים, בידיים, טרח טרח טרח, שם פה, שם כאן בגרביים, בנעליים. אתה יוצא מכאן עשיר, כי זה כל מטבע, בוא נגיד כל מטבע שווה, $100,000. אתה יוצא מכאן עשיר. אבל מה אתה מרגיש? איי, חבל שלא באתי עם הדובון. חבל שלא באתי עם של. חבל שלא באתי עם הציצית. הייתי שם גם בתיק של התפילין. נכון או לא? זאת אומרת, הוא עשיר. אבל לעומת מה שהוא יכל לקבל, זה נקרא שהוא לא קיבל. אומר רב חצקל, אומר הרב הקדוש מצאנז. הקוצקי רב, סליחה. אומר, יום פורים יורד כזה שפע לעולם, שכמה שמקבלים את השפע, זה נקרא ולא אין. כמה שתקבל, לא יקרא יומם ולא תענה. ברוב השפע שיורד, אי אפשר. וואי, זו עוצמה אדירה. אז רבותיי, אז אני חוזר, איך אפשר לומר שהמצווה של השכרות היא יותר גדולה מיום הכיפורים? עכשיו אני מסיים והסברתי להם את היסוד. אם יותר נעים לצאת לטיול, עם רב גדול או עם החבר, עם החבר, למה? כי אין דיסטנס. אבל הבן של הרב יכול לצאת גם עם הרב, למה? כי זה הבן שלו, וזה אבא שלו. זורמים, צוחקים, זה בסדר. אין את הדיסטנס הזה, אין את הדיסטנס, זה נשבר. אנחנו חייבים שיהיה לנו דיסטנס לרבנים. ולמה? גדולי ישראל, כמו שאומרת הגמרא, כל רב, כמו שמסכת שבת קי"ט, יש מרן מפורש ברש מבית, רש מגימל, להפוק עם אותם דעות שאומרים שאין דין תלמיד חכם כמו שאומר המגן אברהם בדף קוף ממחד בביא אותו אגודה, המגן אברהם בביא את האגודה, שאין דין תלמיד חכם בדורנו, הלכה למעשה יש, מרן לא מביא הלכות למשיח, אם מרן הביא דין תלמיד חכם אז יש, יותר מזה, אפילו בלבט שיודע הלכות יוסף, ואתה פוגע בו, זה יותר גרוע מאשר פגעת בתלמיד חכם. אומר פתרי תשובה בשם ברכי יוסף, בשם מרן אחידה, אומר פתרי תשובה ככה, שאתה פגעת בתלמיד חכם שיודע ש"ס ופוסקים, מחל לך ויכול למחול. אבל אם פגעת באדם שיודע רק פסקי הלכות, ילכות יוסף, ויודע חסון ועדיה, רק אתה למעלה, הוא לא יודע אתה למטה. יודע אתה למעלה, פסקי הלכות, שולחן אורך ורמה, זה מה שהוא יודע, דע לך, גם שהוא מחל לך לא נמחל, התורה לא שלו. אין לו עמל התורה, יותר מסוכן. יש תורה. חייב שיהיה דיסטנס. חייב שיהיה דיסטנס. רבותיי, אבל ביום פורים, בורא עולם לא רוצה את הדיסטנס הזה איתו. יום הכיפורים באים, כולם בדיסטנס. איזה פחד. ואיזה שאלות. הנה, הרב זקי יגיד לכם, מה שואלים ביום כיפור? הרב, מה עושים הרב? כמה זה הכפרות? כמה זה הרב? נמחל? לא נמחל הרב? ואם עשיתי ככה זה בסדר? מה מצוות היום הרב? איך ייבחר לי? הנה, היה שובבים עכשיו. כמה טלפונים הרבנים מקבלים הרב? איך אני מקבל מחילת עבירות? אנשים פוחדים, יש דיסטנס מהקדוש ברוך הוא. ביום פורים, אלוקים רוצה להוריד את הדיסטנס הזה. בואו נוריד שנייה אחת רגע. אני רוצה אתכם עכשיו בתור בנים. כביכול, הגאון אומר שהסעודה של יום טוב של יום כיפור זה הסעודה של פורים, כך אומר הגאון מווילנה. זה הסעודה. עכשיו, בלי דיסטנס. המגילה, הכל. רבי מקריצ'ן אפריה אומר שגם יום פורים לא ישר להשתכר. אנשים משתכרים על תחילת היום חבל. זה יום כזה גדול. תהילים, בלילה ללמוד תורה. לא כל הלילה, יש כאלה לומדים כל הלילה ואחרי זה עייפים מצוות היום חבל. תמיד שתיים, שתיים בלילה. אחד בלילה, שתיים בלילה, לך תישן, תקום מי שקם בנץ מצוין. מי שקשה לו לקום בנץ בגלל שהוא למד את מאוחר בלילה,
קומי שבע בשמונה, הכרתי אריה בתפילה, אריה במגילה, אתם יודעים מה יורד במגילה, איזה דברים יודעים, הימים האלה נזכרים ונעשים, אומר הרבי מצאנץ הקדוש, נזכרים פה ונעשים למעלה, תיקונים חבל על הזמן, יורד לך למעלה, כזה שבע גדול, אל תבזבז את זה בשנה, יש אברכים כואב לי הלב, עושים כל אלה ערב, עזבים להם 200 שקל וזה, והוא שבע 200 שקל, הוא בא עם קורקינט, מי דימון הוא בא, 200 שקל, כל הלילה יושב, נגמר, לא, יהיה לך, אנחנו אצלנו בקהילה, עושים בקהילה 300 שקל, 3 שעות, מ-10 עד 1, שטייגן אחרי זה שיחה חצי שעה, אש, ריקוד קטן, הביתה, תפילת שחית, לפני כל עושים תהילים לפני שחית, הכנה אש, לבוא באש, רבותיי. למה? כי עיקר היקרים בורלם רוצה להסיר את המחיצות. אחרי שהתפללת, אומר, עד מנחה זה יום כיפור, מי מנחה זה פורים. התחיל הסעודה, עכשיו תוציא את המסכים, תשתה קצת, ואז אתם רואים, אדם שעלה באדר, איזה קדושה, איזה כיסופים וגעגועים. זה הרגע הגדול, לשבור את המחיצה. אהבת השם, אם מצאתי חן בעיניך המלך, אם על המלך טוב, נזכה להתקדש ולהתאר, למצוא חן בעיני המלך. חיי הרב שליטה, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, וכן יהי רצון ונאמר אמן.